שירת דבורה הנביאה, כתבה ריקי זקן. אנוכי לאלוקים, אנוכי אשיר שיר. תחת התומר, במעלה העיר, אשיר. וישמעו כל העמים את שירי. תחת עץ התומר, שופטת עמי. תחת עץ התומר, דרכתי, קשתי. וחוד חרבות ופרסות הסוסים, תחת עץ התומר, קיבלתי ברכת אלוקים. והלוך הלכתי, ויבורכו הבאים ממי. רוכבי אתונות סחורות, המתנדבים, הגיבורים. הלמו עקבי סוס דהרות, ואשת לפידות. כי ביד אישה, עם קור אלוקים, את סיסרה. אורי, אורי דבורה, אורי, דברי שיר. כי בירך אותנו האלוקים, וניצחנו עמים ענקים. איש באמונתו, אוהביו כצאת השמש בגבורתו.